בדף ג' עמוד ב', גוי אחד התגאה שאכל מקורבן פסח אצל רבי יהודה בן ביתרה. שאל אותו, נתנו לך לאכול מן העלייה? לא. זה הכי חשוב. חקרו, ראו שבאמת אכל, והרגו אותו. אמרו, אתה בנציבים, ומצודתך פרוסה ירושלים. האם גוי שאכל קורבן פסח חייב מיתה? הלא זה לא משבע מצוות בני נוח. איפה כתוב שגוי אסור לאכול קורבן פסח? תשובה, כל בניך לא יאכל בו. תושב ושכיר לא יאכל בו. אבל הפסוק הזה נאמר שלא תיתן לו. אומר מנחת חינוך י' ד' בשם הסמג, אין הבדל אם היהודי מאכיל אותו או שהוא לוקח מעצמו. דחייה, אותו מנחת חינוך מביא בשם הרמב״ם והחינוך, רק אם יהודי מאכיל אותו. כי סך הכל זה לא משבע מצוות בני נוח. תירוץ שני, גזל. הוא גזל ממון גבוה, שזה לא בשביל זה. קובץ שיעורים א' פסחים ו', גזל מבני החבורה. ואין רב שמואל שם שהעריך. תירוץ שלישי, מהרי אסד בשו"ת יהודה יעלה, אור החיים סימן נ"ה. הוא אכל את בני המעיים, ואסור לבן נוח לאכול את בני המעיים מדין מפרקסת. מתי דיברנו על מפרקסת? לגבי בשר מתורבת. אבל מניין לך שהוא אכל בני המעיים? כשסלו, הטעם של בני המעיים נבלע בכל הקורבן. קושיה, אבל זה בטל בשישים. תירוץ, לבן נוח אין דין ביטול ברוב. עיין רמב״ם ללכות מלאכים. תירוץ, רביעי, רבי עקיבא יוסף שולזינגר, הוא גנב כזית מקורבן פסח, וגוי שגנב חייב מיתה. זה דומה לגוי שלמד תורה וחייב מיתה. משנתו של רבי עקיבא סימן י' ד'. קושיה, גוי שלמד תורה חייב מיתה זה בידי שמיים? תשובה,
מעקים ועונשים שלו מן התורה לגדור פרצה. במיוחד במה שנוגע למקדש. הורגים ועונשים שלו מן הדין. בתור הוראת שעה. ומעשה בפרחי כהון באדם שגנב מהמקדש משהו ופרחי כהונה סקלו אותו בבנים. פרחי כהונה הכוונה תלמידי ישיבת עטרת כהנים, וזה כמובן שהם טיפוסים אלימים. גם הרב זל בטוב ראייה, הוראת שעה משום חילול השם. מערץ חיות. כל זה קרה אחרי החורבן. התוספות יקשו. למה רבי יהודה בן בטרה לא עלה לארץ? תשובה. הוא היה, לא הייתה לו קרקע, היה זקן, לא יודע איפה לגור, זקן. וזה אחרי החורבן, שאין חובת יחידים, יחידים החמירו. ושלטון אסר לקחים קורבן פסח ולהתאסף שמא ימרדו. יהודים פחדו מהשלטון. כל זה במערץ חיות. ושהשלטון יפרש את זה כמרד. איך קוראים לזה? איסור להתאסף. פחדו שילשינו, פיקוח נפש. ולכן הרגו אותו. תירוץ נוסף בשם סבא שלי, רב מאיר לוי פלם. זה ממש התארגנו למרד. דומה למה שהסביר הרב מימון על תלמידים שהיו מסובים בבני ברק כל אותו הלילה. ולמה לא היו בבית עם נשותיהם? ומה, ולא ידעו שיזריח האור? תשובה, הכינו מרד בר כוכבא במקום סגור ולא ידעו מהאור בחוץ. ככה הסביר לי סבא שלי על זה. יוסיפון הורדוס לקח אבן וכתב עליה: גוי שיכנס לבית המקדש יהרג. ההיסטוריון אבן ספיר, מצאנו את האבן. יש פה אנציקלופדיה תלמודית? לא? אני צריך כרך הר הבית. לא, אין פה. במחשב. באנציקלופדיה תלמודית ערך הר הבית יש צילום של האבן, והיא נמצאת במוזיאום רוקפלר. זה כתוב כמובן ביוונית או ברומאית, לא יודע, אבל זה מה שכתוב. גוי שייכנס כאן חייב מיתה. אמר לי אחד, חילול השם שהגויים נכנסים להר הבית. אמרתי, גוי שנכנס להר הבית חייב מיתה, הקדוש ברוך הוא יהרוג אותם. כן, שיכנסו כולם להר הבית. אל תדאג, הם עושים לבד, בלי העצות שלך. אבל לא יחפוץ השם במות הרשע, כי אם משובו מדרכו הרשע, הרעה, וחזר בתשובה. גונב את הכסבה.
קנאים פוגעים בו. אבל הוא רק גנב, קנאים פוגעים בו. עד כאן מסכת פסחים. מאמר שכתבתי הבוקר. מי שווה יותר, אתיופי או כלב? אין כאן שאלה. בעיני רבים לבושתנו ולחרפתנו, כלב שווה יותר. ומעשה שהיה כך היה. בחור אתיופי עמד ברחוב עם כלבו, אישה האשימה אותו שהוא מתעלל בו, וטלפנה למשטרה. מיד המשטרה הגיעה, הוא הכחיש מכל וכל, אך זה לא עזר. ואז הגיע בעל המסעדה, בה עבדה אישה, אדם ידוען, דרש בלימוד שהשוטרים יעזקו אותו, וגם נתן לו אגרוף בפנים. הבחור נלקח למשטרה. אותו ידוען, יודעים מה זה ידוען? סלב. יודעים מה זה סלב? אדם מפורסם. אותו ידוען כתב, עצרתי אדם שמתעלל בצורה קיצונית בכלב שלו מחוץ למסעדה, סוגריים, עם עשרות עדי ראייה למקרה. ובעקבות כך נלקחתי לתשאול ושוחררתי מיד לאחריו. אני מתנגד ללימוד מכל סוג שהיא, אך לפעמים היא הכרחית. האדם המתעלל בבעל חיים, חסר ישע, עובר מבחינתי גבול שאין עליו מחילה. כמובן, להתעלל באתיופי, המתעלל באתיופי אינו עובר גבול שאין לו מחילה, ובכלל אינו עובר גבול. האירוע משך את תשומת הלב לדאגה לכלבים בתקשורת. הידוען התקבל בכבוד רב בכנסת והוכתר כמלך המגינים על זכויות הכלבים. אלא שסוף סוף, אחרי שנה וחצי, המצלמות של המסעדה ניתנו לבדיקה, והתברר שלא היה ולא נברא. האתיופי לא התעלל כלל בכלב שלו, הוא רק מנע ממנו בדינות ברגלו לרוץ אל עבר כלבה, כאשר הכלב כל הזמן מנענע את זנבו לעוד שמחה. אגב, הכלב נלקח למסעדה והבחור האתיופי מבקש להחזיר לו את כלבו, מוכן לשלם עליו כסף רב כי הוא מאוד אוהב אותו, אך לשווא, כי בעל המסעדה מסרב לומר מה איתו. זה קצת דומה לרצחת וגם ירשת. מתברר שגם המשטרה לא נהגה כראוי, ועצרה אדם בלי בירור. כולנו עגומים עקב אותו מאורע. לצערנו אין זה האירוע הבודד, בו מתגלה גזענות כלפי אתיופי. חס וחלילה איננו אומרים שכל עם ישראל כזה, רק המיעוט דומה לזנב של תאה, אך כל פעם עם ישראל פחות או יותר שותק, וזה חמור מאוד. ומספרים על סיני שספג מכות מסיני אחר, שהשאיר אותו מוכה ושותה דם. כאשר שאלו למה הוא עשה לו זאת, השיב, בגלל היהודים. אמרו לו שאין כאן יהודים, השיב, לכן. הבנתם? כל כך הרבה סבלנו בגלות מאנטישמיות, אך כנראה שזה לא היה מספיק להם. מסכנים, השם ירחם עליהם. אותה פסולת של המין האנושי, השופטים על פי החיצוניות, אינם מגיעים לקרסוליים של עולי אתיופיה. אחים יקרים עולי אתיופיה, אשריכם שאתם כאלה, אשריכם שהחזקתם מעמד 2000 שנה, אשריכם שחזרתם לציון.
אנו אוהבים אתכם, אנו מעריכים אתכם, אנו שמחים שבאתם, חיכינו לכם, תודה לכם שבאתם. בעצם זה לא מדויק. לא שייך לומר שאנחנו שמחים שאתם באתם. אין אנחנו ואתם, יש רק אנחנו. ואשרינו שאנחנו אנחנו. מאמר שכתבתי לפני כמה שנים. כותרת, אולי מישהו יודע מה צבע הנשמה? על פי רוב אני לא זוכר מאמרים שכתבתי, אבל המאמר הזה הוא מצא חן בעיניי, אני זוכר אותו. אדון ברגר, אדון גולדברג, אולי במקרה אתם יודעים באיזה צבע היא הנשמה? כי אני מאוד מתאמץ ולא תמיד הולך לי. אני חושב שזה בגלל צבע האור שלי שלא נחשב תקין. אז לפעמים אני קצת נבוך בגלל שאני אתיופי. אדון אמסלם, אדון בוקובסה, אולי במקרה אתם יודעים איזה צבע אור מומלץ כדי להגיע לעולם הבא? האם צהוב? האם חום? האם שחור? כי פה אני רואה שאוהבים רק צבע לבן. אז לפעמים אני קצת נבוך בגלל שאני אתיופי. אדון קליין, אדון ריין, אתם נראים חכמים. אז אולי ראיתם לפני 50 שנה את הסרט The Green Pastures של מרק קונלי, שעבר עיבוד לצרפתית, לבר פטורג' של ז'אן כריסטוף אברטי, בו התנ"ך מסופר לילדים כושים של לואיז זיאנה, ובו כולם שחורים. אדם הראשון וחווה אימנו שחורים, נוח ומשה רבינו שחורים. כמובן, כל המלאכים שחורים, ואפילו האל מופיע שחור. מה שמאוד הרגיז את הצרפתים, כיצד העיזו לצייר את גיבורי התנ"ך כשחורים. לכן הם תקפו והליבו. וגם אני מרגיש לפעמים נעלב קצת על כך שאני אתיופי. אדון כהן, אדון לוי, אולי תסבירו לי, אני מרגיש שמשהו לא הולך בצבע אורי. אבל אבותינו לא היו לבנים, אלא שחומים, כמו שכתוב משנה נגעים. אז למה לפעמים אני ממבוכה בגלל שאני אתיופי? אדון ג'ון, אדון ג'ק, אתם באים מאמריקה, אולי תסבירו לי איך הלבנים מכרו כושים בשוק ומדי פעם הרגו אותם? ואני מאוד משתדל לא לחשוב על זה, ובכל זאת זה עושה לי קצת דמורליזציה. כמובן בארצנו זה לא ככה, אבל עדיין לפעמים אני קצת חושב שאולי עדיף אם הייתי לבן. אדון הרב אליהו, אדון הרב המציהו, ודאי אתם זוכרים ויכוח ולדוליד עם האינדיאנים מהעולם החדש, הם בני אדם או לא בני אדם כמו כולם. אבל לכל הדעות החליטו המלומדים הנוצרים שהכושים אינם בני אדם. אפשר לקנות אותם, אפשר למכור אותם. מאז עברו 500 שנה. אבל לפעמים אני מרגיש לא נעים עם צבע אורי שקצת מתסכל אותי. אך איני יכול לשנותו. אז אולי תאמרו לי, רבותיי המלומדים, מה צבע נשמתי? כי הרבה פעמים כשמסתכלים עליי, אני מרגיש שמשהו לא תקין אצלי. הוא קצת מפריע לי שאני אתיופי. זה השיר שכתבתי לפני כמה שנים. מדוע אין איסור הלכתי מוחלט על צריכת מוצרים המזיקים מאוד לבריאות, כגון קולה
וסיגריות. אף על פי שאנחנו מוכרחים לומר שחל שיפור בקולה, כי פעם קראו לו קוקה קולה. למה קוקה קולה? כי הכניסו בו קוקאין. אבל היו משפטים נגדם, הוציאו את הקוקאין. אז עכשיו זה עדיין רעל, אבל בכל זאת בלי קוקאין. תשובה, מי אמר לך שניסור ילחתי מוחלט? ודאי שיש איסור. יש אמרו שזה אסור משום ונשמרתם מול נפשותיכם. עיין רמב"ם הלכות רוצח ושמירת נפש, שמביא שם דוגמאות מהגמרא, שמי ששם מטבע בפה עובר על ונשמרתם, כי אולי יש שם לא חיידקים, לא ידעו, משהו. ומי ששותה מים ישר מן הים עובר על ונשמרתם, אולי יבלע עלוקה, ועוד דוגמאות שם. אז אני מודיע שקוקה קולה וסיגריות זה הרבה יותר מסוכן ממי ששותה מים שמא יבלע עלוקה ומי ששם מטבע בפה. אבל יש חולקים על הפוסקים האלה ואומרים שמנשמרת נפשותיכם זה מדובר על סכנה מיידית. אמנם סכנה זהירה, אבל סכנה מיידית שימות מיד או ייפגע מיד וכו'. אבל יש סוברים שכן, יש סוברים שלא. אבל גם הסוברים שלא אומרים שהוא עובר רמב״ם הלכות דעות פרק ד', שאדם חייב לנהל אורח חיים בריא, ואם לא, כי בריאות הגוף היא בדרכי עבודת השם. פרק א', והלכת בדרכיו, דרכי עבודת השם, מידות טובות. כלומר, מי שאוכל מזון לא בריא, הוא עובר על והלכת בדרכיו. כי המזון הלא בריא הוא מידה רעה. ונשמרתם זה מעשה רע, ודעות זה מידה רעה. מידה רעה זה משהו מצטבר. כי ברור שמי ששותה קוסקה, קוקה קולה פעם בשנה לא יקרה לו כלום. או מי שאוכל סוף גניה, שזה גם סוג של רעל, רק בחנוכה, לא מזה מתים. או מי שמעשן סיגריה אחת ומשתעל. יש ששאלו, למה לא מברכים על עישון סיגריה? יש הרבה תירוצים, אחד מהם, כי הסיגריה הראשונה שהילד מעשן זה בשירותים, ושם אי אפשר לברך. אם כן, כל אורח חיים לא בריא אסור על פי הלכה. הרמב״ם הלכות דעות פרק ד', הרוב זה רפואה ישנה שהוא למד מהרופא המפורסם, שכחתי שמו, איך קראו לו? מה? גלינוס, שהיה באמת רופא גאוני בשביל התקופה. והרמב״ם מזכיר אותו בכתבים הרפואיים, שמונה חלקים תורגמו לעברית על ידי שכחתי מי. הוא מעריך אותו מאוד, לפעמים הוא יורד עליו ונותן עליו ולא יורד, כי גלינוס אמר שמשה רבינו, שהוא יותר חכם ממשה רבינו, נפל על הכתובת הלא נכונה. הרמב״ם שומע דבר כזה, מזל שהוא לא הרג אותו. הוא יותר חכם ממשה רבינו. הוא אומר, מי אתה? אידיוט מטומטם. טוב, כל זה רפואה ישנה של גלינוס, ובינתיים הרפואה התקדמה. אבל יש לו שם גם רפואה מונעת. ומה שהוא כותב על רפואה מונעת, הרופאים מסכימים עד עצם היום הזה. א', תאכל מזון בריא, אל תאכל זבל. ב', גם מזון בריא, אל תאכל יותר מדי. ג', דאג לפעולת מעיים תקינה. אנחנו יודעים איך עושים את זה, צריך לאכול פירות, ירקות ודברים כאלה. 4, פעילות גופנית יומית. אם אתה חקלאי בקיבוץ זה לא צריך, אבל לא כל אחד חקלאי בקיבוץ,
יש שיושבים בישיבה לומדים, צריך, אומרים הרופאים בימינו, לפחות חצי שעה יומית פעילות גופנית. נגיד, לרוץ מפה לכותל, לכותל פה, וזה לא מספיק. לרוץ מפה לשער יפו, לרוץ בחזרה. חצי שעה. צריך פעילות גופנית, אחרת, הרס. בתוכנית של הישיבה, שצריכה להיבנות שער הפרחים, מתוכנן קומה תחת הקרקע, מתקני ספורט. יש רק בעיה אחת שעוד לא התחילו בתוכנית. אז בינתיים, אבל אפשר לעשות פעילות גופנית על הגג, צריך פעילות גופנית, אין מה לעשות. הדברים האלה, הרמב״ם צודק. מה שאין איסור נגד קולה, לא ידעו שזה מזיק. כשימצאו את הקולה, אז איך יכולים לעצור, לאסור את זה? עכשיו יודעים שזה מזיק. ונכתוב הרבה מחקרים שזה מזיק, אבל הקולה לקחו חוקרים, שילמו להם הרבה כסף, וכתבו מחקרים שזה לא מזיק. אפילו צילמו שחקנית קולנוע יפה, ואמרה, קוקה קולה, זה טוב לבריאות. בתנאי שלא שותים הרבה. אבל אנשים ששותים קולה, הם שותים הרבה. נגד האישון, תאגידי האישון, הוציאו מיליארדים כדי לשכנע שזה לא מזיק. תעמולה שלמה, גם בקורונה אותו דבר, תעמולה שלמה, ונעזוב קורונה, שזה לא מזיק. ודאי זה מזיק. בארצות הברית כל שנה מתים מעישון 500,000 אנשים. בארץ 8,000. פעם שלחתי, לא זוכר מי, שר הבריאות אחד שהכרתי, אנשים שלא מתחילים לעשן לפני גיל 20, נדיר שמתחילים אחרי גיל 20. אנא לאסור עישון ומכירת סיגריות גיל 20. ושלחתי מידע על מדינה אחת באמריקה שהחליטה להילחם נגד עישון, והוציאו על זה $3 מיליארד. למשל, יש קופסת סיגריות, יש איזה סיגריות שזה נקרא, לא רוצה, לא זוכר, רואים קאובוי רוכב על סוס. איך זה נקרא? הוא לא מאשן, הוא לא... מרלבורו. והסוס אומר, היי מן, כי הסוס מדבר בקאובוי, היי מן, how are you? Very bad. כימיותרפיה. האמריקאי לא מפחד מכלום, כימיותרפיה לא מפחד. עוד תמונה, היי מן, how are you? Very bad. איבדתי כוח גברה. קאובוי שאיבד כוח גברה, לאו שמי קאובוי. הורידו את האישון, בשנה שאחרי זה חסרו בבתי חולים הוצאות על טיפול באישון $17 מיליארד. מלבד החסד והצדק והיושר, חסרו כסף. שלחתי לו שר הבריאות. הוא אמר, מאוד מרגש מה שסיפרת לי. כן, אז מה הבעיה? אתה לא יודע כמה מיסים המדינה גובה על סיגריות. הבנתם? זה הנימוק. המון מיסים. ומזה מתעשרים. בהתחלה חשבו שאישון זה טוב. איך כתבו הפוסקים? האשן עולה לאיסטומחה ועוזר לעיכול. ככה אמרו הרופאים, שטויות במיץ, זה לא עוזר לשום עיכול, אבל זה נותן הרגשה טובה. אדם אוכל טונות, כואבת לו הבטן,
ניקוטין, הרגשה טובה. אבל בדורות האחרונים הפוסקים כתבו פסקים מאוד חמורים, הרב משה פיינשטיין ועוד ועוד. אז לא ידעו, חשבו שזה טוב. איך יכולים לדעת? עכשיו יודעים. אנשים שמעשנים, 10% הולכים לטיפול. קופת חולים, טיפול חינם. מן 10% האלה, 10% ממשיכים ולא נופלים. כלומר, 99% לוקדים. למה? כי מי שמעשן, הוא מרגיש טוב. מלחמת יום הכיפורים, שבת. שבת יום כיפור. אחד אומר לי, אני יכול לעשן? תגיד, אתה מטורף? אבל אסור שבת, אבל הטנק נוסע. הוא אומר לי, אבל הטנק זה פיקוח נפש. גם אני זה פיקוח נפש, אם אני לא מעשן, אני לא יכול לתפקד. תעשן, ומה נגיד לו? עכשיו, זה נכון, הניקוטין זה כמו סם שמרגיע את האדם. אדם מעשן, אז רגע, הקדוש ברוך הוא לא חשב על זה? מתי חשב על זה? המוח מפריש אנדורפינים, מורפין, אנדורפין, מורפין עצמי של האדם, מפריש אופיאטים, המוח מפריש סמים כל הזמן, בדיוק כמה שצריך וכולו, ואם אדם הוא בלחץ, המוח שם לב, מפריש, מפריש. אדם מעשן, המוח שם לב, מפסיק להפריש האופיאטים ואנדורפינים. אדם מפסיק לעשן, עכשיו הוא קרח מכאן ומכאן. אין לו ניקוטין, אין לו אנדורפינים, ואז הוא בלחץ אטומי. הוא צריך להחזיק מעמד. כמובן, קופת חולים יודעים את זה, נותנים לו חלופות, אחר כך המוח שם לב, ואומר לעצמו, חבר'ה, הם כבר לא יקרים ניקוטין. אז המוח מתחיל להפריש מחזרה. אבל זה לוקח כמה חודשים, הדבר הזה. אז יש תחליפים בקופת חולים, מה שרוצים. אבל זה אסון, כידוע, הדבר הזה. בוודאי שזה אסור. המון המון תשובות הלכתיות. חייתי בבית ספר שלם שאסף תשובות הלכתיות על זה, והכותרת, וכל הרישה כעשן תחליף. אבל תראו. בישיבות של החרדים, אני חושב מעשנים. מעל הישיבה, ענן כחול. אז על פי זה חידשתי חידוש מדעי. כי טוענים הדתיים, עמוד הענן, עמוד האש, נס. לא! כולם היו למדנים, למדו בכולל בני מדבר, וישנו בלילה, זה עמוד האש. וביום, עמוד הענן זה הכל. זה פירוץ מדעי, הגיוני, בלי ניסים. הרב סיודה, תל הפתק. אנא לא למצוץ חבילות עשבים מגולגלות. הפסיקו לעשן בישיבה. מי שישן, ישן בחוץ, בסוף לאט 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 ישן פחות. הוא לא כפה, רק בישיבה. בא תלמיד חכם אחד, נכיר אותו, הוא כבר לא מעשן. חיכה בחוץ. הרב ציודה פתח, חיבה את הסיגריה. הסתכל עליו בכאב גדול. גם אתה מעשן. הושיב אותו מולו, פתאום רץ, והבניב מאפרה. מבינים? הוא לא כופה. הכל פנים, ישיבת מרכז הרב לא מעשנים. גם ישיבת ההסדר לא מעשנים. ישיבות תיכוניות מעשנים. ישיבות תיכוניות באות לישיבות הסדר, רואים שגם כל הגיבורים לא מעשנים, מפסיקים לעשן. כי למה הוא מעשן, הנער? כי זה משדר גבריות. סיגריה. לכן אני מציע להם פתרון זול לשדר גבריות. זה הפתרון. כזה דבר. לנקות שיניים, אם אפשר, מעץ.
שמים את זה ככה, ומדברים עם שיניים סגורות. מה שאומרך, חבוב? לא, לא, הוא לא מתבקר. אז אתה קונה כזה, חבילה ב-6 שקלים, יש בפנים 10-50, אתה שם בפה, מדבר ככה לבנות שבסניף, זה משדר גבריות, לא דבר הזה. אל תתחילו כולכם בישיבה ללמוד גמריים, זה דבר. נכון. אם זה לא היה מצחיק, זה היה עצוב. על כל פנים, קוקה קולה, מי שיש לו בבית, ייקח כף מתחתי, ישים בקוקה קולה, יוציא אחרי שבוע, חלוד לגמרי. זה מלא רעל, לא רק קוקה קולה, המון. פעם בארצות הברית שמו בקבוק קוקה קולה על ידו צלב עם ישע הנוצרי עם הראש שמות וכתוב זה היה מחיה אותו. משפט נגדם על ביזיון, קנס 10 מיליון דולר, מחירות עקב זה 100 מיליון דולר. הבנתם את העיקרון? טוב, קוקה קולה זה רעל, אבל בשביל יש פוסקים שזה נקרא במדינת ישראל חמר מדינה, שאפשר לעשות על זה הבדלה, כי זה המשקה הכי, הכי הכי. אגב, קוקה קולה בלי הכשר הוא לא כשר. יש קוקה קולה ערבי, קוקה לא רוסי וזה, הוא לא כשר. כל מדינה וקוקה קולה שלה. והטעם של הקוקה קולה משתנה כל הזמן כדי לשבות נשמות, והטעם משתנה ממדינה למדינה. יש עם חוקרים עמקנים, ולכן זה לא בטוח שזה קשה. אבל אנחנו לא צריכים קוקה קולה, אנחנו לומדים תורה שנאמר עליה הפוך בה והפוך בה וכל הבא, אני לא צריכים. טוב, עד כאן.